אנחנו נמצאים ברחוב יחזקאל, בורחת דיזינגוף, 3 דקות הליכה מחוף מציצים, 2 דקות הליכה מפארק הירקון, מיקום מושלם. הולכות לצאת פה דירות שעבדנו עליהם 3-4 שנים, מפרטים טכניים שמסתכלים 30 שנה קדימה, כדי שלמי שיקנה אותם יהיו חיים שמתאימים גם למזג אוויר של תל אביב וגם לחוויית לייפסטייל של לגור במקום כזה איכותי. יום ההריסה הגיע, הנה אפילו בדקות הקרובות. אני מאוד מתרגשת. International buyers in the project. So firstly, just to Ari and his team, the architects on the project, the engineers, it's been a pleasure over the last few years working with you, the professional mannerism in which you've managed the entire process. It's been a very good start to the project. Thank God here we are today, ready to demolish the building. אני רוצה להודות בהזדמנות זאת לבעלי הדירות שהיו עם סבלנות אדירה למהלך ארוך שלקח המון זמן, לצערנו, ומעכשיו אנחנו מחויבים לעשות את המרב, לעמוד בלוחות זמנים ולעבור את הדרך בהצלחה.